ירושלים! ערב טוב לאזרחי ישראל שנמצאים כאן במאות אלפיהם! ערב טוב לאוהבי העם והארץ! ערב טוב לידידינו ולשליח של כל היושבים כאן על הבמה, והוא כבר כאן מאחורי הקלעים, שר המשפטים האחד והיחיד יריב לוין! ידידי שר המשפטים, בוא תסתכל עכשיו על הקהל. אני מבקש מכולם להוציא טלפונים, להדליק את האור ולהרים גבוה גבוה גבוה. קדימה כולם, שר המשפטים, תסתכל, תראה כמה אור יש כאן, כמה אור יש בירושלים, כמה אור יש במדינת ישראל. אני אומר גם לראש הממשלה של כולנו, ראש הממשלה נתניהו, אני אומר לכל חבריי שיושבים כאן, תראו כמה כוח יש לנו. להם יש את התקשורת, להם יש טייקונים שמממנים הפגנות, לנו יש את העם, רוב העם שנמצא כאן בהמוניו, דורש מאיתנו ונותן לנו גיבוי מלא לתקן את מה שצריך לתקן. עכשיו תשמעו, העם דורש רפורמה משפטית והוא יקבל רפורמה משפטית. ואני רוצה לומר כאן מעל הבמה הזאת, ותשמעו טוב, מכיוון שזו הבטחה שלי, אנחנו לא נוותר. לא נוותר על להפוך את מדינת ישראל למקום שעוד יותר טוב לחיות בו. לא נוותר על המדינה היהודית. לא נוותר על הדמוקרטיה הישראלית, ואף אחד לא יגנוב לנו את המונח הזה. לא נוותר על המדינה האהובה שלנו. אני שואל אתכם, מישהו כאן מוכן לוותר? לא שמעתי. מישהו כאן מוכן לוותר? לא נוותר על צה"ל שאנחנו כל כך אוהבים. לא נסכים לסרבנות. ואתם יודעים מה כן? נמשיך לבנות ולהיבנות. נבנה את הכלכלה הישראלית, נבנה את ההתיישבות, נבנה את הציונות, נבנה את האחדות, נחזק את הפריפריה, נשים את המשילות בהובלתו של שר הביטחון הלאומי חברי איתמר בן גביר, נשים את האמונה בצדקת הדרך, נבנה את מדינת ישראל. ואני שואל אתכם, אתם מוכנים להמשיך לבנות? יש לכם כוח להמשיך לבנות? אז אנחנו נבנה, חברים, בעזרת השם. תראו, שלשום כאבנו כולנו את החללים והנופלים הגיבורים שנפלו על הגנת המולדת שלנו. אתמול יצאנו כולנו לחגוג את יום העצמאות ואת המדינה הנפלאה שלנו. והערב אני מסתכל סביב ורואה את כל ההמונים שעלו לירושלים כדי להביט אל העתיד של ישראל ולוודא שאנחנו מצעידים את המדינה במסלול הנכון, מתקנים את מה שדורש תיקון ומבטיחים מדינת ישראל טובה יותר עבורנו ועבור הדורות הבאים. רוב העם מסכים שהרפורמה במערכת המשפט היא הדבר הנכון והנחוץ למדינת ישראל. ואני אומר שוב, אנחנו
לא נוותר! כל אחד ואחד מכם הגיע לכאן כי הוא אוהב את מדינת ישראל והוא רוצה לתקן. שלחתם אותנו כנציגים שלכם כדי לתקן, ואני מבטיח, וכל החברים כאן מבטיחים, בעזרת השם אנחנו נתקן. אז תעמדו זקופים, תשמחו, יחד כולנו גאים במדינת ישראל, יחד נחזיר את הכוח לעם, יחד בעזרת השם ננצח. תודה רבה לכל מי שבא, אתם נותנים לנו המון כוח, ועם הכוח הזה נתקן. תודה, ערב טוב.